שלום, כאן דני בן יצחק מהאתר benigoren.tv. אנו ממשיכים ללמוד בספרם של חינוך מתמטי, קשרים וקשרים חלק 10. הגענו לעמוד 118, תרגיל 1 פתרנו בסרטון הקודם, ואנחנו ממשיכים עכשיו עם תרגילים 2 ו-3. אוקיי, 12 מתוך 30 תלמידי כיתה ה' מגיעים לבית הספר בהסעה. 16 מתוך 40 תלמידי כיתה ו' מגיעים לבית הספר בהסעה. באיזו כיתה מגיע חלק גדול יותר של התלמידים בהסעה? אוקיי. אז קודם כל נשים לב בכיתה ה'. שימו לב שאני שם לב שהגדלים הם שונים כאן, אז אני כותב שבכיתה ה' יש לנו 12 מתוך 30 בהסעה. ובכיתה ו' אני כבר מכין לי ורושם שזה 16 מתוך 40. אני צריך להגיע למצב שיש לי מכנה שהוא זהה. אם אני יודע שיש לי מכנה זהה, אז אני אוכל להשוות בין המונים. איכן שיהיה מונה גדול יותר ומכנה זהה, אז ברור לי שזה יהיה החלק הגדול יותר. נסו לחשוב רגע איזה פעולה אנחנו נבצע לשברים, כדי שנגיע למכנה משותף. קחו לכם כמה שניות, ייצרו את הסרטון, ונסו לפתור. אוקיי, אני שם לב שאפשר גם את הביטוי הזה וגם את הביטוי הזה להפוך לעשיריות. אני מקווה שכולכם שמתם לב. מי שרק עכשיו שם לב ורוצה לנסות עכשיו בכוחות עצמו, אז הוא כמובן רשאי. כאן אני שם לב שאני יכול לצמצם ב3, וכאן אני שם לב שאני יכול לצמצם ב4. אוקיי? אז 12 חלקי 3 זה כמובן 4, ו-16 חלקי 4 זה כמובן גם 4. גם אם הייתם מנסים לצמצם לחמישיות, הייתם מקבלים תשובה שהיא זהה. גם כאן וגם כאן, אנחנו נקבל 2 חמישיות ו-2 חמישיות. כלומר, אם הייתי מחלק את ה-12 חלקי 30, הייתי מצמצם מיד ב-6, טוב, מכאן לכאן אפשר היה מיד לצמצם ב-6, 30 חלקי 6 זה באמת 5, וכאן הייתי מצמצם ב-8. בכל מקרה מגלה שהחלקים שווים. טוב, החלקים שווים. אוקיי? אם למישהו יש שאלות לגבי התרגיל הזה, הוא מוזמן להגיב, לכתוב לי שבתרגיל 2 הוא לא הבין, ולכתוב לי גם מה הוא לא הבין. נעבור עכשיו לתרגיל מספר 3. נסו לפתור את התרגילים הבאים במחברותיכם, שימו לב לפעולות החשבון. אז בואו נעבור למחברת שלי, אלו התרגילים. כל אחד מוזמן להתחיל לפתור. שם לב שחמש וארבע, ארבע לא מוכל בחמש, אז אני מנסה לחשוב על מספר שבעצם מתחלק גם בחמש וגם בארבע, ורצוי שזה יהיה מספר קטן ככל האפשר. זה אומר שאם מישהו זורק באוויר מיד 100, כי הוא מזהה ש100 מתחלק בחמש ובארבע, הוא צריך טיפ-טיפה לחשוב אם יש מספרים קטנים יותר. למשל 40, 40 קטן יותר ומתחלק גם בחמש וגם בארבע. שאלה אם יש מספר קטן יותר. אני שם לב ש5 כפול 4 זה 20. בדרך כלל כדאי לנסות ולראות מה קורה כשאני כופל את המכנים, אבל תמיד לנסות למצוא מספרים שקטנים יותר. לא תמיד זה עובד, אבל לפעמים כן. כאן אני שם לב שהתרגילים הם בדרך כלל, המכנה המשותף יהיה הכפלה של מכנה במכנה. אוקיי? כי בעצם המכנים נקראים זרים. אין ביניהם גורם שהוא משותף ונמצא גם פה וגם פה. אז קודם כל אנחנו נכין לנו את הקווי שבר כמו שהראיתי לכם קודם, תתרגלו לעשות זאת, תראו גם איך הכנתי את התרגיל. אנחנו שמים את הקווי שבר על הרשת של המשבצות, ואנחנו כותבים שהמכנה המשותף כאן הוא 20. אוקיי? עכשיו אני רוצה להרגיל אתכם למצב, אני בדרך כלל כשאני פותר אני שם כאן לוחסן כלשהו וכותב מה גורם ההרחבה.
מ-5 ל-20 אני כופל ב-4, ומ-4 ל-20 אני כופל ב-5. ואז אני מתחיל לחשוב. 2 כפול 4 זה 8, 1 כפול 5 זה 5, 8 ועוד 5 זה 13. 13 חלקי 20 אני לא יכול לצמצם מעבר לזה, אז אני משאיר זאת כך. מי שחושב שהוא הבין כבר עכשיו, הוא מוזמן לעצור את הסרטון, כדאי לכם לנסות בכוחות עצמכם, זה מאוד חשוב. אוקיי, בואו נמשיך להכין קווי שבר. שימו לב שהפעולה כאן היא פחות. שם לב ש3 כפול 7 זה 21, ואין מספר קטן יותר שמתחלק גם ב3 וגם ב7. שם כאן את הלוכסנים האלו. מ-3 ל-21 אני צריך להרחיב פי 7. מ-7 ל-21 אני צריך להרחיב פי 3. 2 כפול 7 זה 14. 1 כפול 3 3. ו-14 פחות 3 11. את זה אי אפשר לצמצם מעבר לזה. נעבור לבא בתור. נכין את הקווי שבר, שימו לב לפעולת החיסור. נסו לזהות מה המכנה המשותף. נשם לב שהמכנה המשותף הוא 18, אין מספר קטן יותר מ-18 שמתחלק ב-2 ו-9. כותב בכולם 18. את המספר הראשון אני צריך להרחיב פי 9, ואת השני פי 2. 1 כפול 9. זה 9, ו-1 כפול 2 זה 2. 9 פחות 2, 7. אי אפשר לצמצם כאן, אז אני משאיר את התרגיל כך. הלאה. שימו לב לפעולת החיבור. 8 ו-3, מכנה משותף 24. להגיע מ-8 ל-24 אנחנו כופלים ב-3, ומ-3 ל-24 אנחנו כופלים ב-8. ואז 3 כפול 3 זה 9, ו-1 כפול 8 זה 8. 9 ועוד 8, 17. הלאה. אוקיי, 5 ו-3, אני שם לב המכנה המשותף הוא 5 כפול 3, שזה 15. אין מספר קטן יותר, מאוד חשוב שתמיד תבדקו. מ-5 ל-15 כפלנו ב-3, ומ-3 ל-15 כפלנו ב-5. 4 כפול 3, 12. 1 כפול 5, זה 5. 12 פחות 5 זה 7. קיבלנו 7 חלקי 15. הלאה. לא לשכוח, יש כאן חיסור, לא להתבלבל עם ועוד. 4 ו-9. 4 כפול 9 זה 36, ואין מספר קטן יותר שמתחלק בשניהם. כותב מיד כך. פה אני מרחיב פי 9, ופה פי 4. 3 כפול 9 זה 27. 1 כפול 4, 4. 27 פחות 4 זה כמובן 23, ואני שם לב קודם כל ש-23 הוא מספר ראשוני, 36 לא מתחלק ב-23, אז אי אפשר לצמצם. הלאה, פעם יש לנו תרגיל חיבור. 7 כפול 2, 14. כותב מיד 14, 14 ו-14. כאן אני מרחיב פי 2, וכאן פי 7. 1 כפול 2 זה 2, ו-1 כפול 7, 7. 2 ועוד 7, 9.
רואה ש9 ו-14 לא מתחלקים בגורם משותף כלשהו, אז אני משאיר כך את התרגיל. והגענו לתרגיל האחרון בסדרה, חמישית ועוד 3/4, אני שם לב שהמכנה משותף כאן הוא יהיה 20. שימו לב שגם הפעולה היא פעולת חיבור. את השבר הראשון אני מרחיב פי 4 ואת השני פי 5. 1 כפול 4 זה 4 ו-3 כפול 5 15. 4 ועוד 15 זה 19 ואת זה אני לא יכול לצמצם. כי אני אכתוב את זה באדום בעצם עכשיו שאני רואה. 4 ועוד 15 ו-19. ונשאר לנו עוד תרגיל אחד בתחתית העמוד, לא לשכוח את התרגיל הזה. העתיקו למחברותיכם וצמצמו עד הסוף. אוקיי, נסו לפתור את התרגילים האלו. אני משאיר לכם את זה כמשימה. וכרגיל, כל מי שיוכל לעזור לנו לפרסם את אתר בני גורן.tv לכל החברים שלו, המורים, אנחנו נודה לו מאוד תודה ולהתראות בהמשך.